ברוכים הבאים לסרטון ההדגמה על בועות בידיים של חברת בבלינג. זהו, דוקטור בבל. איך עושים בועות בידיים? יש לטבול את היד בתוך הקערה. עושים אגרוף ופותחים את האגודל והאצבע בצורת עיגול. מקרבים את השפתיים לעיגול ונושפים. אם ננשוף חזק, יצאו הרבה בועות קטנות. אם ננשוף לאט, נוכל ליצור בועה גדולה יותר. עם הבועות אפשר לשחק במגוון דרכים. ריקודים, קצת מוזיקה, אולי חביבי יעני? חביבי יעני. אם ברצוננו לשחרר את הבועה, נוכל לנשוף בחיבור של הבועה ליד וכך לשחררה. לאחר ששחררנו את הבועה, ניתן להחזיקה באוויר בדרך הבאה. עוד אחת לשנייה, ולהרחיק את היד בצורה כזו, כדי להשאיר את הבועה שלמה. מספר תרגילים כיפיים. הפרדת בועה וחיבור בועה. הרקדת בועה. בועת פופקורן. חיתוך בועה. הכנסת בועה לתוך בועה. הוצאת בועה מבועה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר או לפייסבוק שלנו ולקחת חלק בקהילת הבועות של בבלינג, להשתתף בתחרויות ולקבל פרסים, לשמוע טיפים נוספים ולשתף אותנו בתמונות וסרטונים שלכם עם בועות הסבון של בבלינג. מקווים לראותכם בקרוב בסרטונים הבאים. תודה ולהתראות עד הפעם הבאה.